טוב, אני האמת רציתי להתחיל את הפרק הזה, ולרוץ ישר ולעניין, והשאלה הראשונה שרציתי לשאול אותך, תכף נדבר על מי אתה, מה אתה עושה, יאללה. למה שבכלל לכי על יקשיבו, זה. אבל יש פתיח אחר, כדי שלא יהיה מאפן ומשעמם. אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם אתה אדם מאושר? זה קודם כל מעניין אם אותי. אני אדם מאושר. אני אדם הרבה יותר מאושר, מאז כן. שהתחלתי להתעסק באושר שנים, אני פחות נהנה ויותר מאושר. תסביר. זה, כשאתה זה מבין מעניין. מה זה אושר, אז אתה מבין שאושר זה לא הנאה רגעית, וזה לא רגעים שבאים והולכים, וזה לא חומק בין האצבעות, זה משהו הרבה יותר עם משמעות מצטברת לאורך החיים, זה קשור לבחירות והחלטות וויתורים, ולחייב את מה שיש, ולמצוא שם עולם ומלואו. החדשות הטובות שאם אתה עושה את זה, זה מחזק אותך, זה נשאר לך לאורך כל החיים, זה איתך, זה עוזר לכוח שלך, לחוסן שלך. החדשות הרעות זה שלפעמים, לפחות בהתחלת התהליך או לפרקים, את פחות נהנית, זה פחות הנאה, יותר משמעות, כי את מבינה לפעמים את כובד המשקל של הדברים. מדהים. את הסופיות, את זה שבאנו לעשות כאן משהו, את האימפקט. כמובן שבסוף צריך לשלב את הכל, אבל אנחנו רגילים יותר מדי לדבר על אושר במונחים של הנאה ורגעים, והשתוקקות. השתוקקות ואושר זה כל הדברים האלה, נכון, אבל העיקר שלו זה מה הבטחתי לעצמי להיות, ואיך אני מוותר על דברים בדרך, לחלקם כואבים, כדי להיות מה שהבטחתי לעצמי. טוב, זה היה פתיח שלא ציפינו לו, זה היה מעולה. תכף אוקיי. אנחנו נגלוש לעומק. עולה לי להגיד לך שאני רוצה שאתה תציג את עצמך. מעניין אותי לדעת איך אתה מציג את עצמך, אייל. כי להגיד עליך, אתם יודעים, זה לפתוח גוגל, והאיש הזה הוא אחד האנשים הכי מרתקים שלי באופן אישי יצא לפגוש. ומעניין אותי לדעת איך אתה מגדיר את עצמך ואת העשייה שלך. תודה. אני היום מתעסק בחשיבה יצירתית על כל ההיבטים שלה, יש לומר באופן אובססיבי. חיים יצירתיים, עבודה יצירתית, הורות יצירתית, חינוך יצירתי, אני מאמין ברצף כזה, אז כל פעם דגמתי תחום אחר, אני נראה כזה נורא שכלתני ואינטלקטואל, אני מבין רק ברגליים, רק בשטח. וואו. הייתי במעל 1,000 בתי ספר, ביקרתי במעל 14 מדינות בצורה אובססיבית, מוסדות חינוך, אותו דבר בעולם העבודה, אני עובד כמעט עם כל אינדוסטרי, בשביל להבין, לואו-טק, הייטק, מיטק, צינורות, תשתיות, בנקים, ביטוח, עד שאני לא מרגיש את זה ועובד עם אנשים, אני לא באמת מבין, אז בסוף זה יוצא איזה מין רצף כזה של מין how to, לעולם משתנה וחסר ודאות, של מי? של כל בן אדם, ברמה של האינדיבידואל, של החיים שלו, של המשמעות שלו, של העבודה שלו, של הניהול שלו, של החינוך של הילדים שלו. אז אפשר לקרוא לזה creative life, ובאנגלית הכל מקבל איזה טאץ', אז זה לא משנה. זה טוב. ובואו נרחיב גם על זה שאתה כתבת כמה ספרים שהם מאוד מאוד מעניינים. בואו נדבר עליהם קצת, וגם על הספר החדש שכרגע מתורגם לכמה שפות. כן, יש כמה ספרים, אבל הספר, יש ממי ללמוד, שזה ספר שאני מקבל עליו הרבה מאוד תגובות, וביש ממי ללמוד לקחתי 8 דמויות, שבעצם הצליחו מאוד, אבל הם לא גאונים בעיניי. הם פשוט, הם הצליחו. זאת אומרת, לא לקחתי אנשים שלא יעזור לי שום דבר, אלברט איינשטיין, לא יודע מה לעשות עם זה. יפה. אז לקחתי את מיסטר ביסט, שהוא כמובן היוטיובר הכי מצליח בעולם היום. ההוא שנראה כמו השכן הזה ממול, שתזכיר לי איך קוראים לו. ולקחתי את ג'וני אייב, המעצב הכי גדול אולי התעשייתי בשני העשורים האחרונים, שהיה המעצב הראשי של אפל במשך 27 שנה, אבל הוא הארד ווקר. ולקחתי את ריד הייסטינגס, המייסד של נטפליקס, וריד הופמן, המייסד של לינקדאין, ג'סינה ארדן, שהייתה ראש ממשלת ניו זילנד, ויש שם גם את אופרה ווינפרי, אבל זה אנשים שהם התחילו, לא היה להם התחלה מאוד מאוד קלה, הם צריכים לעבוד הרבה מאוד, ואז ניסיתי להבין מה הם הבינו שאנחנו לא הבנו, ולקח לי הרבה זמן, כי דיברתי עם המון אנשים שהכירו אותם, ותחקיר וביוגרף וזה, אבל בסוף רציתי להימנע מתהיה אמיץ, תהיה נועז, לך עם עצמך, כי אין מה לעשות עם זה. נכון. אין פשוט מה, ברוב זה לא המקרים פרקטי. האלה, אין מה לעשות, ואז ישבתי עד שזיקקתי משהו פרקטי מאוד. מה גילית? הדבר האחד שגילית, אם גיליתי תוכל. המון, קודם כל הם אובססיביים, אין בן אדם מצליח שהוא לא אובססיבי. נכון. אבל אנחנו רגילים לאובססיה פתולוגית, אנחנו אומרים בוא הוא אובססיבי באופן פתולוגי, שזה אומר, מה זה אובססיה לא טובה? זה שאתה עושה רק דבר אחד, זה שורף את כל חלקות החיים האחרות שלך, אבל יש אובססיה חיובית ובונה ומתקנת. נגיד, אמא לא תביא
תינוק נורמלי לעולם, אם היא לא תהיה עם אי שפיות זמנית, כמו שדונלד ויניקוט אמר. היא צריכה להיות קצת אובססיבית כדי שמשהו נורמלי ייוולד, היא כל כולה בתינוק. מדויק. בן אדם לא יוליד פרויקט טוב בעבודה, אם הוא לא יהיה אובססיבי לגביו, או מישהו לא יישן במשרד, ולראות שזה עובד. זאת אומרת, הנורמלי הוא תוצאה של משהו אובססיבי. כן. אבל אנחנו צריכים להיות לפעמים אובססיביים all in בזוגיות, all in עם ההורים, all in בעבודה, איפה שהחיים דורשים אותנו. אז הם אובססיביים, הם לחלוטין חברים במועדון האובססיביים, הם נורא מדויקים לעצמם, הם מדברים על מטרות גדולות, בניגוד לרובנו שחושבים שזה לא יפה, לא ראוי ולא צנוע. יש הרבה דברים, יש הרבה קווים לדמותם. יש איזו הסכמה, איזושהי הסכמה, להיות. כן, אבל זה בא, נכון, אבל זה בא מזה שאני שואל את עצמי שאלות לא קלות, ואני אומר, מה הדבר הכי חשוב? תמיד אני אומר לאנשים, אומרים לי, מאיפה להתחיל עם מטרה גדולה, זה גדול עליי. קודם כל תירגעו, תנשמו. לגמרי. תלטפו חתול או כלב, איך שאתם רוצים בדמיון, תירגעו ודחוף, זה זמן לשאלות גדולות ומטרות גדולות. במיוחד היום עם ה-AI, כי כל שאלה קטנה, ה-AI כבר יודע את התשובה. לגמרי. אתם גמרתם את הסיפור. מה זה מטרה גדולה? מטרה גדולה, מאיפה אני יודע איפה להתחיל? מעולה שאתה לא יודע מאיפה להתחיל, כי אז יש לך מקום לגלות דברים, אחרת זה מוצר על המדף, שמישהו כבר הכין לך. יופי, התחלה טובה. ואז אני אומר שאם אנשים לא יודעים מה לעשות עם זה, גדול עליהם, המטרה שלי, משימת החיים שלי, אז תעשו תרגיל לעצמכם, תשאלו, על מה לא תסלחו לעצמכם עוד 5 שנים, על מה לא תסלחו לעצמכם שלא ניסיתם. תקפצו 5 שנים מהיום, תביטו בעצמכם חזרה, ותגידו, איפה החרטה שלי היא משהו שאני לא יכול להתפייס איתה. אני לא יכול לסלוח לעצמי. בכל תחום. כן, בכל תחום. ואז זה מקייל אותך, זה עוזר לך. הרבה פעמים, אתה לוקח את ה-sense of urgency, על מה אני לא יכול לסלוח, כי כשעושים טבלת בעד ונגד, ומה לעשות, אז אי אפשר לצאת מזה, זה רק מנגנון לאומללות. לגמרי. אבל לפעמים שהולכים על מה אני חייב, ולא יכול להרשות לעצמי לא לעשות, שם מגיעות תובנות. מתחילים לחקור. טוב, לפני שאנחנו נצלול פנימה, אני אשתף אותך בסיפור. אני לפני כמעט 2 אי שם, עדיין ילדונת מתוקנת, למרות שגם עכשיו אני נראית ילדונת מתוקנת. אי שם, 2 אי שם לפני 2, אתה לא יודע מה עברתי בשנתיים האלה. אני מבין, אבל בואי, אי שם על 2, כן? חיים שלמים קרו, אז אני אומרת אי שם, המאזינים יודעים, אבל באמת חיים שלמים קרו בשנתיים האלו, ואני עשיתי קפיצת מדרגה מאוד מאוד גדולה בחיים שלי, אם לא שינוי של באמת מאוד מאוד גדול, ואני יושבת בהרצאה באפוק, ועולה דוקטור אייל דורון, ואני מנסה לאכול את האיש הזה, אני לא מבינה מה אני פוגשת, אבל אני רק יודעת להגיד שאני לא מצליחה לעשות שום דבר חוץ מלהקשיב, משהו קרה לי בכיסא, והרגשתי שאני מאוד, אני מכירה אותך. כאילו, או שנפגשנו בגלגול קודם, משהו קרה עם האיש הזה, אני לא יודעת מה אני אעשה איתו, אני אפגוש אותו, משהו יקרה עם דוקטור אייל דורון, ממש. ומה שקרה שם, זה שאני הייתי עם עסק ממש בתחילת דרכו, זאת אומרת, רק החלטתי שאני יוצאת לעצמאות, כי בעולם המשחק, אתה יודע, אתה מתחיל את חייך, אתה לא יודע מה הולך לקרות, וכך קרה, ומשברים, וחרדות, ודיכאונות, ואני לא יודעת מה אני אהיה כשאני אהיה גדולה, ולמצוא פרק ב' זה החלק הכי קשה. ואני באמת ככה בתקופה שאני מנסה למצוא פרק ב', ואז אני פוגשת אותך. ופתאום, אפילו כתבתי לי כמה משפטים מתוך ההרצאה שלך, ואני זוכרת שחזרתי הביתה, והתחושה העיקרית שהייתה לי, היא תחושה של להסכים להיות. כאילו, הסכמה, אבל הסכמה זה בכל דבר, זה לאו דווקא הדברים הגדולים, אתה מבין? זה לא רק, אתה יודע, זה עכשיו אני מסכימה להיות פה עכשיו ולדבר בכלל על הדבר הזה. ממש בחירה. אז משם נולדה לי גם, אגב, העניין הזה, המקום הזה של הסכמה ממש התגבש לו באזורים האלה, ואני יכולה להגיד לך שגם בכיסא הזה שהתיישבתי, אמרתי, אני גם אהיה על הבמה הזו, ותוך 2 אני גם עושה את ההרצאה הכי גדולה בתחום השיווק, באולם סמולרש. בהשראת הדבר הזה, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, והיה לי ממש. וכאילו אתה יושב כאן, וזה איזושהי סגירת מעגל עבורי, לדעת שאחד אפשר לחלום, אפשר להגשים, ואפרופו הכלי המדהים הזה שנקרא יצירתיות, כמה אנשים לא מסכימים להשתמש בו. כי אני חושבת שמה שאני עשיתי בחיים שלי, זה לקחת משהו שעוד לא ידעתי איך לעבוד איתו. קיללתי על העובדה שהלכתי ללמוד משחק, ושרפתי לעצמי 4 שנים מהחיים, ולא הבנתי שזאת הייתה המתנה הכי גדולה שקיבלתי בחיים שלי, והיום העסק שלי מבוסס על הדבר הזה שנקרא עולם המשחק שעליו בזבזתי 4 שנים. אז א', המון תודה. ב', את אמרת פה המון דברים שאפשר לקחת אותם ולהבין למה זה עובד. מעניין. אז
אז לי יש מטרה גדולה שקשורה למה שאת אמרת. אני אומר שאני אשכנזי חם, שזה משהו שצריך לעבוד עליו. אני מאמין שאבי המנוח לימד אותי שכל אדם הוא עולם ומלואו. כל אדם? כל אדם הוא עולם בלי ומלואו. יוצא מן הכלל. בלי יוצא מן הכלל, הוא עולם ומלואו, ואתה צריך לעזור לו להגשים את החלומות שהוא עצמו לא מאמין שיתגשמו. וגם ראית שם, יש משהו מאוד אותנטי בדבר הזה, אני גם אומר תמיד למחנכים או לטריינרס, אם אתם לא מאמינים שכל ילד הוא מחונן למשל, תשללו מעצמכם את הרישיון להיכנס לכיתה. אתם לא יכולים להיכנס לכיתה. וואו. כל אחד מחונן במשהו. אם אתה לא מאמין בזה, אני גם רוצה יותר מזה, שתבין שגם אתה יכול להיות הכי מעולה במשהו, אחרת לא תעביר את זה הלאה. זה המון עבודה קשה, זה המון דיוק, זה המון דרך, בסדר. הדבר השני שאמרת זה, התחלת לחבר בין עולמות. היום זה עולם עם ה-AI, זה עולם של מגשרי עולמות. לגמרי. לקחת משחק, לקחת תיאטרון, לקחת דרמה, לקחת הפקה, לקחת ניהול, לקחת ביזנס, לקחת... פתאום, עכשיו, את יודעת לפני שנים, אני תמיד הייתי בין תחומי, אבל אני הייתי בתקופה כזאת ששווה, בן אדם שווה זה להיות ממוקד. אתה צריך להיות רופא, אף, אוזן, גרון, נחיר ימין, ולא ללכת לנחיר שמאל, תתמקד. ואז עברתי כזה למדרכה השנייה בבושת פנים, כל פעם שראיתי, עוד פעם הוא מתפזר, הוא גם חינוך וגם עבודה, והוא גם היה בטלוויזיה ובתיאטרון, והוא גם יוצר וכותב, תחליט מי אתה, תחליט מה אתה. מה אתה רוצה, מה אתה, כן. מה, זה לא רציני, זה לא רציני, אתה לא מוגדר. כן. והיום קורה ההפך. היום האנשים הבינתחומיים, יש להם ערכת הישרדות. כמובן שאתה צריך לדעת מה אתה עושה ואיך לחבר בין הדברים, אבל היום מי שלא יודע לחבר נקודות, ומי שלא יודע לגשר בין עולמות, יהיה לו מאוד מאוד קשה, וה-AI הוא רק משל פה. כן. ועוד דבר שאמרת שהוא מאוד מאוד חשוב, ועשיתי את זה באבולוציה הרבה יותר מהירה ממני, ובכלל אני חושב שככל שהדור הצעיר והצעיר אחריו תמיד עולים על כל קודמיו, אני מאמין בזה ממש, זה שבכמה מהירות אתה מצליח לקבל ולהתפייס עם קורות חייך. מילה פיוס, למה רק בא לי להתעכב על המילה פיוס? כי אנחנו כועסים על עצמנו, ולמה הלכנו, ולמה בחרנו, ולמה לא חשבנו, ולמה הלכתי ללמוד משחק שהיה ברור לי שזה, ולא שאלתי את עצמי עוד פעמיים, שלוש. כן. ואז אמרת לי משפט יפה, אמרת לי שדיברנו קודם, אמרת לי, המשחק זה לא היה לי בדיוק הדבר, אבל אז אני יכול להמשיך או להתעקש עם זה, או לכעוס על עצמי, או לכעוס על העולם. ההתלוננות הזו. כן, עכשיו, החיים הם ככה, מצד אחד, אל תראה בעיניים, ותעשה מה שאתה מאמין בו, מצד שני, כן תקבל פידבק מהסביבה. איפה עובר הגבול? זה בדיוק השאלה. איזה מזל שגם זה לא בדיוק ברור, יש לנו עוד מה לחפש, ויש לנו עוד סקרנות אנושית, אבל נגיד, אמא אומרת לי, באחת ההרצאות, אומרת לי, כולם מדברים לעשות מה שרוצים, הילד שלי כבר 10 שנים בקבוצת כדורגל, והוא לא נהיה מסי, ואל תמכרו לי פה חלומות. ואז שאלתי אותה, אני יכול לשאול אותך שאלה? כן. מתי פעם אחרונה הוא על ההרכב? אז היא אומרת לי, הוא לא על ההרכב, הבנתי. מתי פעם אחרונה הוא התלבש? היא אומרת לי, הוא 9 שנים הרביעי שמתלבש, זאת אומרת, הוא המחליף של המחליף של המחליף של המחליף, זה כאלה שלא מתלבשים אפילו. וואו. אז לקחתי אותך אחר כך הצידה, אמרתי לה, תראי, אני לא רוצה להתערב, אבל זה חלום שלך או חלום שלו? כי תראי, גם שבן אדם, מצד אחד אני לא רואה בעיניים, מצד שני, אני צריך להיות משוגע שלא רואה בעיניים, אבל משוגע עם קבלות, אחרת אני סתם פסיכופת. נכון. נכון. מנחם בגין הפסיד 7 בחירות בצורה מאוד מעליבה, וחלקם משפילה. אבל שהוא נאם, מישהו ראה שיש שם משהו יוצא דופן. זאת אומרת, אתה לא יכול בלי איזשהו פידבק מבחוץ, ואתה צריך לנוע בין מה שאתה מאוד מאמין בו, לבין מה שהמציאות משדרת לך. אל תנסה לרצות את המציאות, אבל תשמור איתה על איזה קשר. מדהים. אם אפשר. אני כל הזמן אומרת לאנשים, הרבה פעמים, בניגוד כל הזמן, אתה יודע, שאתה הולך לטיפולים, ולשיחות, ואימונים, אז כל הזמן אומרים לך משפטים כמו, אתה יודע, תאמין בעצמך, תהיה אתה, זה לא משנה מה הסביבה אומרת, כאילו מחנכים אותך להיות, אתה יודע, באיזה מקום שהוא מאוד מאוד בעצמך. ואני דווקא אומרת, עד שהסביבה שלך לא מאשרת אותך, ואנחנו בכל זאת מדברים פה על פן עסקי ועל להיות עסק במדינת ישראל, אני אומרת, כאילו, זה בולשיט מבחינתי, כי בסוף יש מישהו שצריך לקנות את זה, את ההצגה הזו. והשאלה אם קונים או לא בסופו של דבר, והרבה אנשים מתעכבים על המקום של, אתה יודע, דווקא פחות להיות במה קורה אצל הקהל, ומאוד מאוד בעצמם. והם לא מבינים שבסוף, עד שהדבר הזה לא יוצא כאריזה החוצה,
זאת אומרת, מה בסוף חשבו עליי? איך הגדירו אותי? זו שאלה... איך תפסו אותי? זו שאלה... זה עניין. זה עניין, תראי, את יודעת, אני חצי מהחיים שלי, לא כולם יודעים את זה, אבל נגיד 40-50% מהחיים שלי, אני נכנס לחדר, זה התפקיד שלי. כן. קוראים לזה Creativity Facilitator, זה בעצם מנחה שמאפשר לבעיות להיפטר, או לבעיות מורכבות, או מה עושים עכשיו נגיד שיש איזה מתחרה שמחסל אותנו, כן. יש מלחמה, חומר גלם לא מגיע שנה, אז אני בא לחברות בארץ ובעולם, נוחת ביום שלם, שיודעים איך הוא מתחיל, וצריכים עד 5, 6, 7, בלי לחץ, אבל עד ארוחת ערב, כי אז כולם יעשו לך פרצופים, צריכים לפתור את זה. וואו. צריכים לפתור את זה. עכשיו, יושבים הרבה אנשים מאוד חכמים, טכנולוגים, אנשי סיילס, מרקטינג, עניינים וזה, עכשיו, הם כבר חפרו בזה, את מבינה? ברור. זאת אומרת, אז כל דבר בהיגיון כבר נוסה. ואני אגב לא רוצה לדעת יותר מדי, כי אם הם מתחילים לקחת אותי ליותר מדי, אז הם הולכים איתי לקומפורט זון שלהם, מתחילים להסביר לי למה זה לא עובד. שוב, להיגיון. עכשיו, למה אני מקשר את זה למה שאת אומרת? איפה אתה מצליח? אתה מצליח שאתה שומר על זה ש-it's not about you, it's about them. זאת אומרת, אני לא האירוע. עכשיו, פעם שאתה כזה עם הביטחון לזה, אתה אומר, טוב, בוא נדפוק להם עכשיו איזה קטע וירטואוזי, בוא נצחיק אותם, בוא נביא להם איזה ידע מטורף, מה 2,000 ספרים שקראת, זה לא מעניין. זה לא מעניין. אתה נכנס, אתה אומר להם, מה הבעיה? הם דיברו איתך וזה, לא. אני רוצה עכשיו שכל אחד יכתוב לי מה הבעיה, רק מזה מרבע שעה את מבינה שכל אחד מגדיר אחרת את הבעיה, ואז זאת אומרת, אוקיי, אז אם את זה פתרנו, אז יש לנו success, מצוין. איפה היינו הכי קרובים? מה המכשול הכי גדול? אז למה לא פתרנו אותו? אז אומרים לי, כי ככה וככה, רק שנייה אחת. אתם אנשים עם הרבה היגיון, נכון? מה עשיתם? הבנתי. אז אחרי 20 דקות עכשיו, אני הכל שמעתי כבר, אבל אני רוצה להבין מי אומר מה, איך מבינים, מי בחדר באנרגיות שלו, בן אדם שיותר אף, פחות אף, איך זה הולך להיות האירוע הזה, כי זה אירוע גם חברתי, כן. גם פסיכולוגי, גם פוליטי, גם רוצה להבין אם אנשים נושמים בחלקית, מרגישים בחופשי. מה מצבם? אם יש פה בן אדם שצריך להגיד לו, יש לך פגישה דחופה, נכון? תחזור עוד שעתיים, כי אף אחד לא נושם כשאתה בחדר, וכו'. ואז אתה נזרק לתוך חוסר ודאות, והסיכוי היחידי שלך, זה שהדבר הזה יותר חשוב ממך. שזה כמובן עם הרבה ביטחון עצמי וכו'. אז אתה צריך, מצד שני, אתה לא איזה מין חמודי, לא, אתם יודעים, זה תחום שלכם, אתה צריך להיות מאוד מאוד demanding. נכון. אני לא יודע, נשמע לי בולשיט מה שאתה אומר. לא מבין בזה, נשמע לי בולשיט. נכון או לא? הנה, זהו. אינטואיטיבית, אני מבין, זה בולשיט. לא יודע מה אתה מוכר לי, נשמע לי שאתה מורח אותי. אתה יכול להסביר לי או לא יכול להסביר לי? אם אתה מבין, תסביר לי. אז זהו, מה, עכשיו אני מדבר על תחומים שאין לי בהם זה, אבל אני לא יכול, אתה צריך לשמור על איזה מבט כזה של אתה דורש, הם בעלי המקצוע, אבל אתה בא לעשות להם, מה שנקרא, במקום ב3 שנים, שזה עכשיו יהיה תוך 3 שבועות, התובנה הזאת. וואו. אז אני חושב שזה מגיע מהמקום שאת אמרת, מהמקום שאני צריך לזכור ש51% ומעלה, it's about האנשים שצריכים לקבל את הערך. נכון. ו49% תחליט כמה פחות, זה אתה. ולא יודע אם את זוכרת, אבל כשאני עולה לבמה, המטרה שלי, אני יכול לעשות הרבה דברים. אני יכול יותר לדבר על עצמי, אם זה נכון, אני יכול יותר לדבר על מסעותיי בעולם, על מחקרים, על ספרים. אם אני מחליט לדבר על משהו, זה כי אני חושב שהוא כרגע בקונטקסט הזה, זה לא שאין לי אגו, יש הרבה אגו, אבל איפה אתה מפעיל? איפה אתה מפעיל אנשים? והרגעים שאני הכי אוהב זה שאנשים באים אליי, 2 זה קל. יש אליי פה עכשיו מישהו, בוא גם ראיתי אותך לפני 8 שנים, מצטט לי. וואו. מצטט לי, אני ואשתי מדברים על זה לפני 8 שנים. לא יודע, יכולתי לא לפגוש אותו, אז אתה מנסה כאילו איך אתה בשעה, או בחצי שעות הזה. ואני חושב שאנשים יכולים לעשות את זה אם הם יכירו המון בערך עצמם, אבל מה שנקרא, קצת יותר בדבר שהוא יותר גדול. מה הם באו לעשות? תראה, בסוף כשאתה נכנס לאותו חדר, אני גם פה אני מזהה עדיין את מה שקרה לי כשאני פגשתי אותך. אתה נכנס, ואתה מסכים. אתה מסכים להגיד לו, זה בולשיט, פה אתה מחרטט אותי, פה רגע לא הבנתי מה אתה רוצה, בוא נתקדם הלאה, אבל אתה גם מגיע במקום של איזה ויתור, שאתה לא יודע מה הולך לקרות, כאילו יש איזה, נכון, אתה רפוי,
למרות שאתה מחזיק, אבל אתה גם רפוי רפוי זה מילה קשה. רפוי אולי במיינד, כאילו אני מנסה להבין. זה זקוף כל הפגישה, רפוי. כן, כל הזמן אומרת לאנשים, בצילום זה יוגה, אבל אני מנסה להיות דרוך, אני מנסה להקשיב באמת, כי בדרך כלל אנחנו רק כאילו מקשיבים, זה מאוד קשה להקשיב באמת. נכון. מאוד מאוד קשה להקשיב באמת. אני גם באתי מבית מאוד מסוכסך פוליטית. מציג אינו משהו נראה. וואו. יש לי חברים שלא תאמיני שהם חברי נפש שלי. מה אתה אומר? כן, בטח. חבר שלי המפקד כלא, יצל עליי היום בבוקר, יש לי חברה שאנחנו קוראים לה מתנחלת. מה אתה אומר? בטח, יש לי חבר מאוד טוב. אני גדלתי ברמת אביב, ואני ניצול תולדות חיי. הייתי אמור לחיות בקופסה מאוד מסוימת. קודם כל גדלתי עם אבא שלי, פעם שנייה שאני מזכיר, שהוא נפטר, והוא היה כאילו, הוא לא קנה בסופר של השכונה של נווה אביבים, כי זה סופר של גנבים. הוא מעולם לא נכנס למרכז מול הבית. מה אתה אומר? מעולם רק לא דרכה שם. אוקיי. אמא שלי, כן, זה הכל. היו לנו איזה 7 מפלגות בבית. מולי היה שכן שהפך לרב עילוי, אז התרתי נדרים איתו בבית כנסת, ועשיתי איתו קידוש. אני יכול להמשיך ולהמשיך ולהמשיך. עכשיו, על לצאת מהקופסה ולהיות יצירתי, שזה באנו לדבר, זה קודם כל, כמה חברים חדשים יש לכם? כמה חברים חדשים הם שונים מכם, ונהיו חברי נפש שלכם. אנחנו גדלים במדינת ישראל עם הדומים לנו, שנראים כמונו, מצביעים פחות או יותר כמונו, אנחנו כאילו זה, אבל בחברי נפש שלך הם מאיפה שבאת, מהנוף של הילדות שלך. לגמרי. אבל אם אתה מכניס לחיים שלך אנשים באמת חדשים, באמת אחרים, אבל נכנסים לך ללב ולנשמה, אז אתה מקבל כל מיני, אתה יוצא מהקופצה פיזית. אז אני שואל אנשים, כמה חברים חדשים יש לכם? כמה מהם חברי נפש וכמה הם שונים מכם, זה דבר אחד. דבר שני, שאני מאוד ממליץ, אפרופו קשרים, אנשים, לצאת מעצמנו ויצירתיות, זה קשרים רופפים. קשרים רופפים, זה אומר, דבר עם אנשים. אני היום בבוקר גיליתי שיש לי פאנצ'ר, זה קורה לי פעם בחודשיים. פעם בחודשיים זה הרבה. זה קרה לי 3 פעמים, כבר אני חושב שהאוטו שלי רוצה תשומת לב, אבל לא יודע, לא משנה. אז אני נכנס לפאנצ'ריה, הבן אדם נחמד בצורה יוצאת דופן. ואחר כך הלכתי לשטוף את האוטו. קודם כל אני רוצה להגיד שבניגוד למה שאומרים לכם, שהעולם משתנה וטכנולוגיה, לא יודע, אני היום הייתי בפאנצ'ר עם מדבקה כזאת כמו אופניים, אחר כך הלכתי לשטוף את האוטו, יש להם וינטילטור כזה מאוד גדול, כי חם. כן. אני חושב שהם צריכים לקבל לאנשים האלה תוספת תחושת שגרה, כי הם נותנים לנו את העולם הנוסטלגי, את יודעת וכזה. כן. ואני התחלתי לדבר עם אנשים, אני תמיד מדבר עם אנשים. קשרים מעופפים זה שזה שתיקן לך את הגלגל, אתה שואל אותו עוד 3 דקות משהו. ומה אתה שואל? אני שואל אותו, ראיתי למשל מאוד עניין אותי, הוא אמר, מישהו בא, והוא אמר לו, כן, אין לנו את הצמיג הזה, ואז הוא מלמל לשני, אלה אף פעם לא מחליפים את הרזרבה שלהם, והוא נתקע. אמר לו, מה זאת אומרת, מי זה אלה? אז אמר לי, במסחריות, זה אנשים רגע, שנייה אחת. אם אני עכשיו לוקח לך עכשיו כל סוג של אוטו, אתה יודע להגיד לי בדיוק מה קורה? הוא אומר לי, ברור. אז אני לא יוצא מזה. אני הייתי בקניון לפני שבוע, לקחתי את המוכרת בחנות בגדים, ואמרתי לה, אני רוצה לעשות איתך משחק, תמיד אחד הילדים איתי, אני אומר, תוך כמה זמן את יודעת אם בן אדם קונה או לא? אמרתי לי, מה זאת אומרת? קל, חצי דקה. מה אמרו לה? 100 שקל, מכפילים הכל או כלום, דאבל נאטינג, אומרת לי, עכשיו תקשיבי, היא יודעת, אם הוא נכנס, מה הוא יקנה, כמה זמן הוא יהיה בחנות, מה הוא ישאל אותם, תגיד, זה לא דבר מדהים? קשרים רופפים, זה שאתה יושב ליד מישהו במטוס, אתה פותח איתו שיחה, לא תיפגשו יותר בחיים, אבל משהו שם קרה. עכשיו, יש מחקרים שאומרים, שאם אתה נוסע ברכבת ואתה מדבר עם הקשר הרופף לידך, שיכול להיות שלא תיפגש איתו, זה גם גורם לך לאושר, לאיזושהי תחושת שייכות, זה גם המוכר בפיצוצייה שאתה אומר לו, זה המון חלק מזה, יש גם קשרים חלשים, שזה 150 אנשים פחות או יותר, שאנחנו אומרים להם שלום שלום כזה, כן. אגב, משם תבוא העבודה הבאה שלכם, אבל זה לא נטוורקינג כמו פעם. אני נותן לך כרטיס, את נותנת לי כרטיס. כן, אז מה יוצא לי? משתמע. מה יוצא לך? מה יוצא לי? לא יודע מה יוצא. עכשיו, מאחר ועבדתי הרבה שנים, זכות כל מיני אנשים, על להיות אשכנזי חם, אני מדבר כל הזמן עם אנשים, נגיד בבית קפה, אני לפעמים מזמין צלחת עוגיות למישהו, עכשיו זה לא נראה, מציג כזה נראה בהתחלה, אתה אומר, בוא נמה קורה, הבן אדם לא מתיישב לי עם זה, אז אתה מגלה, תמיד שנשב, תבוא איתי, תשבי באחד
5 בתי הקפה שאני חושב, תביני, אגב, תמיד אני אומר לאנשים, אתם רוצים לראיין אנשי מחירות? מעולה, תקבעי איתו בבית הקפה הקבוע שלו, שיושב בו לפחות שנה. לא צריך יותר שום דבר. מכירים אותו, מגישים לו, נכון. יודעים מה הקפה שלו, מי אומר לו שלום, נותנים לו את המקום הטוב, שמרו לו משהו, מחייכים, אני לא צריך יותר שום דבר, אני הבנתי את הבן אדם. זה נכון אבל, כן, אתה רואה את הכל מסביב, אתה רואה את התנועה שלו. אז אני תמיד שואל אנשים, בוא, אני בא לבית קפה שלך, לא, אין לי קבוע, אין לי זה, אני אומר לו, תגיד לי בית קפה שאתה יושב, איפה אתה יושב? איפה אתה יושב? אני רוצה לבוא לשבת שם. את לא מבינה, זה פשוט, הכל נחשף. תחשבי על זה, כי בן אדם בסוף, בוא תהיה ביום יום, עזוב אותי מה אתה מציג לי. כן. אנשים לא רוצים שיכנסו להם פנימה ורגע יגלו, אבל אתה יודע מה מעניין אותי לדעת בכלל בתוך מה שאתה שואל? אני אומרת, מתי הפכת להיות בן אדם שבא לבית הקפה ומזמין עוגיות לבחורה מאחורה וסקרן כל כך? בניגוד לדור היותר משוכלל הצעיר, לקח לי יותר מדי זמן, או בוא נגיד את זה לא בדורות, קודם כל זה תהליך כזה, אני כמוך בגרסה היותר מורכבת התפתחותית. אוקיי, למה? אני מנסה לא לכעוס על עצמי, אחרי כמה שנים הצלחתי, למה לא הבנתי יותר מוקדם, וזה עכשיו אני בתקופה מפויסת. יפה, תפסתי אותך בטוב. הכל היה צריך לקרות. לגמרי. אז מתי? האמת שזה הזיכרון ילדות שאני תמיד אומר להורים, תראו, הלמידה החשובה זה למידה אגבית. מה זה למידה אגבית? זה לא מישהו אומר לך משהו, אלא את רואה מה אמא שלך או אבא שלך או אחד המורים עושים לצד שלישי. איך הם מגיבים? מזה את לומדת. את לא לומדת ממה שאומרים לך, את לומדת מהתבוננות, ואחרים פועלים בעולם. נכון. אז אם את גדלה אצל סבתא יזמית, או אצל אמא שהיא עוסקת בהשקעות, או אבא שמשתף אותך, את רואה שהוא לוקח ריסק כזה וזה, אז זה נספג לך. ואם זה משהו אחר, זה נספג. אנחנו לומדים, הרי למה אנשים כל כך מוטרדים מאיכות המורים? שיש טובים ויש לא, כמו בכל מקצוע. לגמרי. זה מהלמידה אגבית, לא ממה שהם לומדים, אלא ממה שהם סופגים מהם. כן. אז אני ספגתי מילדות, גישה לאנשים זרים, שיחה עם אנשים, אחד הזיכרונות ילדות הכי מעצבים, אצל אני אומר בסימן אבא היום, שאבא שלי, הוא עבד בחברת חשמל, היה מנהל וזה וזה וזה, ותמיד באנו ואומרים דורון, השם משפחה דורון, הנה דורון מגיע לביקור. מה הוא היה עושה, אבא שלי? מה היה עושה? הוא אומר, אני רוצה ללכת למחסן. היה הולך למחסנאים, היה יושב איתם, הוא אומר, המנהלים לא מעניינים אותי, אני רוצה לשבת איתם. עכשיו, אני זוכר את זה, אני אומר לך, אני כמעט עם דמעות מזה. כל ביקור, וואו. היו מביאים לו חומוס עם חריף, הוא היה אשכנזי שאוכל הכי הרבה חריף אי פעם בהיסטוריה, והוא היה מדבר איתם. עכשיו, אני זוכר את זה. עכשיו, אני בארגונים שאני עובד, הרבה פעמים אני אומר, אני רוצה לדבר עם הקו של הסבלים, ואז הם אומרים לי, למה אתה רוצה? אני מוכן לעשות להם ככה, סדנה, או נגיד הרצאה, אז מה הם חושבים? הם חושבים שאני מההנהלה, בא לרגל אחריהם, הם לא מבינים מי זה היצור הזה, למה הוא מדבר איתם? אתה רק רוצה להיות חלק מהחבר'ה רגע בסך הכל. אני שואל אותם דברים, ואז הם מקשיבים, אגב, אנשים הם הרבה, כמובן מאוד מוכשרים, ואז ניגשים, ואומרים לך, אתה יודע, זה פעם ראשונה שמישהו מדבר אלינו ככה. שואל אותנו שאלות כאלה. מה אנחנו רוצים, איך היינו ממציאים את עצמנו, אף אחד לא מדבר, רוב האנשים מראש לא נחשפו לדבר הזה. כן. לא שהם לא יכולים. יצירתיות, זו דוגמה לתכונה שאנשים חושבים שהם לא מספיק יצירתיים. נכון. בעוד שברוב המקרים הם סופר יצירתיים. זה מגיע לרמות שאמא אומרת לי, אני לא יצירתית, ואחרי 5 דקות של חקירה, מה אתה מגלה? אני מגלה שהילדה שלה, שהייתה כמעט בהתקף של אנורקסיה, זה ואף אחד לא עזר, היא מצאה את סוג התחפושת לחביתה, עם הגזר והמלפפון שעושים, כי כשניסו לעשות את זה במחלקה זה לא עזר, אבל היא מצאה איזה ציור של החביתה עם ירקות, כאילו פיסול, הילדה תאכל. אמרתי לה, תגידי לי, לא הבנתי, את האישה שלפני 5 דקות אמרה לי שהיא לא יצירתית, אז בואי, אני רוצה שתסביר לי, בואי תגדירי לי מה זה יצירתיות, מה את לא? בואי תגדירי לי מה את לא. אז הרבה פעמים יש מילים נורא נורא גדולות, שאנשים כאילו מרחיקים את עצמם מהמילים האלה. עכשיו, צריך לעבוד קשה, לא הכל בא בקלות, צריך לחפור, צריך ליפול, הכל נכון. ואז מה שמעציב אותי זה שאנחנו 17 שנה במערכת חינוך, אגב, מה שאני אומר הוא בכל העולם. כן. נגיד בגיל שנה נכנס לגן, עד סוף י"ב, 17 שנה, בוא נגיד רגע עוד פעם את המספר הזה, שנהיה בטוחים שאנחנו מבינים מה אנחנו אומרים. 17 שנה, את הקמת את האימפריה החדשה שלך בשנתיים. נכון. 17 שנה. 17 שנה.
אני יכול ללמוד 6 שפות, אני יכול ללמוד 4 תחביבים ברמה מקצועית, אני יכול להתנסות בעולם העבודה. ילד היום ממוצע הולך ללימודים אקסטרניים, לומד 5 בגרויות בחצי שנה. מה עושים 17 שנה? מה עושים? שאלה מאוד טובה. למה? זה טרלול אגב בכל העולם, זה טרלול בכל העולם. מכעיס אותך? מאוד, אני כבר שאני מדבר על זה, אני אמרתי לפני 12 שנה לדעתי, לעלות עם בולדוזר על כל בית ספר, למחוק ולהתחיל מחדש, והדגשתי שיש מורים טובים ומורים לא טובים, כמו שיש רופאים טובים ורופאים לא טובים. כן. בית ספר סיים את האירוע, אבל קרה מה שחששתי שיקרה. עבדתי גם הרבה בפריפריות. זה שפעם ההורים היו כועסים על המערכת. הם כבר לא כועסים על המערכת, הם לא מצפים שום דבר. מי שיש לו כסף, אגב, גם בפריפריה מבינים שזה number one. מי שיכול, מארגן לעצמו מערכת למידה אישית. זה יכול להיות מורה פרטי, חוג, משהו שאתה קונה בגוגל. הוא כבר לא מצפה, ואז הפערים רק הולכים וגדלים. מאוד עצוב. זה בוודאי שזה מאוד עצוב. עצוב. ודרך אגב, אני אוותר עם 3 שרים, זה גם לא עניין פוליטי. זה עניין של, אפשר להתחיל לדבר על זה, אבל זה בכל העולם בעייתי מאוד. ואז מה שקורה, זה שאתה רואה השחתה של במשך השנים. לי 2 ילדים. מה אתה עושה באמת עם הילדים שלך? שלחת אותם למסגרות? ילדים שלי, יש לי על זה, יש לי פרק פודקאסט שאני מדבר עם הבן שלי, תמר. כן. היום בן 19, הוא תוקף סייבר. וואו. הוא יהיה 6 שנים בצבא. הוא בגיל 14 וחצי הקים את החברה הראשונה שלו. והוא הכי מעניין אותי זה שהוא היה מצטיין חברתי כל השנים. והבת שלי בת 17, והיא מהממת ובאמת מדהימה, עם אג'נדות, היא הבן אדם הכי חברתי מוסרי בבית, אבל אני אגיד לך מה עשינו, אני אמרתי להם, תקשיבו, גייז, מה שנקרא, אתם עד גיל 10 תהיו דוברי אנגלית שפתם. וכך קרה? כך קרה, עכשיו זה לא, דרך אגב, כל ילד אפשר לעשות את זה, אפשר ללמד כל ילד עד גיל 12, 3-4 שפות, בלי שום בעיה, ילדים בישראל לא פחות חכמים. תלכי להולנד, תראי איך הם מדברים אנגלית. תלכי למערב גרמניה, תראי איך הם מדברים אנגלית. תלכי לבית ספר בינלאומי, תראי איך הם מדברים אנגלית. יודעת למה? כי בבתי ספר בינלאומיים אסור לדבר בהפסקה, אלא באנגלית. למה? לא בשביל אנגלית. כי יש 76 מדינות, אז אומרים, חבר'ה, רק באנגלית. רק מלשחק כדורגל באנגלית, אתה יודע אנגלית. לא צריך 9 שנים present simple, present progressive. חבל על האירוע. עכשיו... בהפסקה, עם הכדורגל לומדים אנגלית. אתה מקלל באנגלית, אתה מקלל בשפה, אתה יודע שפה. אתה מקטר, תחשבי על זה שאת עושה שיעור, שלכל אחד מותר לקטר על הבית ספר, אז זה לא בהעלבות אישיות, על זה, רק אם הוא עושה את זה באנגלית. בוא נעשה שיעור קיטורים באנגלית, אתה יודע איזה קשה זה? נורא קשה לקטר מגניב באנגלית. נכון? להתלונן. בוא נעשה שיעור רק להתלונן באנגלית. תחשבי. רגע, הכל? כן, תתלונן. בוא נעשה רק קרב תלונות. מי המתלונן הכי טוב רק באנגלית? הילדים, אמרתי להם, זה היה מאוד מאוד קשה, זה פרקטיקה די פשוטה, הם פשוט ספוג בגיל הזה, אז הם למדו, אני לומד 19 שנה כבר אנגלית. אני מרצה בכל העולם באנגלית, יום אחד אני גם ידע אנגלית. אבל איש אנגלית של ישראלי כזה, כן, אינטליגנטי. גם אני סובלת מזה. כן, אז אני עובד על אנגלית. אוקיי? אני כאילו מופיע באנגלית זה. הילדים שלי מדברים אנגלית, יש שפה כזאת שקוראים לה אנגלית. מדהים. זה לא דקדוק ועניינים, תשמעי, זה לא יומן, השחתת הזמן היא פשוט מטורפת. ואז מה שקורה היום זה תופעה חדשה, שילדים מסוציו-אקונומי גבוה, הולכים לאקסטרני, לא משנה איפה, רואי קרי וזה, אנקורי, אמרו, רגע, מה, אנחנו מפגרים? בוא נעשה בחצי שנה את כל האירוע, בכיתה י' הם פותחים עסק, הולכים לעשות תחביבים, פרויקטים חברתיים. איזה אבסורד. כן, אז רגע, לא הבנתי. לא הבנתם את האירוע, לא הבנתם שהאירוע הזה יסתיים. עכשיו יש דרכים כל כך פשוטות, עכשיו עם ה-AI זה בכלל. למה זה קורה? אני לא חושב שזה מזימה מוגדרת מראש, אני לא חושב שזה עניין פוליטי. אוקיי. אני חושב שזה קורה מכל מיני סיבות, ואחת הסיבות היא שמערכת החינוך לא יכולה לתת ציונים ברורים לתכונות שלכולם ברור שצריך אותם היום, או למיומנויות. למשל, אני לא יכול לתת 92 ביצירתיות, אני לא יכול לעשות מבחן בגרות בדמיון, אני לא יכול לתת לך 82 בסקרנות, ואני גם לא יכול לתת לך 84 או ציון נכשל בשיתוף פעולה. זה קשה לי, גם לא באמפתיה. אז מה קורה בעצם? אני הולך על מה שאפשר למדוד אותו, כן. בשביל שתיכנס לאוניברסיטה, שרוב הצעירים כבר היום אומרים, תשמע, אולי נדלג על האירוע הזה. בול. אז עכשיו,
או שתמצא איך לתת ציונים, אתה אומר לי שחשוב להיות עם דמיון, סקרנות, יצירתיות, שיתוף פעולה, אתה יודע, אבל אתה לא יודע למדוד את זה, אז אתה לא מלמד את זה. כן. חייב עידן של נכון, זה חייב להיות או נכון או לא נכון, במסגרת שהיא, כן? כי שר חינוך בא ואומר לך, אייל, בסוף העיתונאים יבואו ויגידו לי, מה עשית? מה אתה רוצה שנגיד להם שעשיתי פרויקטים בדמיון? מה אני יכול להוכיח פה? אני צריך מספרים. ואז יגידו שבפיזה ירדנו במתמטיקה. אבל תביני את המערכת. המערכת זה לא רק השר. בסוף יבוא העיתונאית או העיתונאי ויגיד, רגע, אבל בפיזה אתה מקום 37, היית 24 במתמטיקה, מה יגיד לו, כן, אבל לימדתי אותם דמיון? בעיה, גם ההורה הוא יצור קצת צבוע. כן, תן לילד שלי לעוף, רגע, למה הוא במתמטיקה 70? נכון. מה זה כל החרא הזה? אני אסגור את הבית ספר הזה. איזה דמיון? מי אמר לך דמיון? אני אמרתי לך בתחילת השנה דמיון, אני רוצה שתקבל 90 במתמטיקה. את מבינה, זה אירוע מאוד מאוד גדול. כן, הוא מורכב מכל הכיוונים. נכון, אז וזכור לי משפט, עכשיו אני נזכרת מההרצאה שלך, שאני משתמשת בו היום אגב, שבמקום שבו 3 ועוד 3 שווה 6, מאוד מאוד מאוד, נכון, היה לך איזה משהו כזה, אתה מדבר על זה הרבה, אתה לא יכול לצאת, כאילו שם קוטעים לך את המקום של דמיון, יצירתיות. אני בעד תשובה אחת נכונה לפעמים. ברור. אבל יש יותר מתשובה אחת נכונה. נכון. ומי שעובד אצל מי, זה מי שמבין שיש יותר מתשובה אחת נכונה, יעסיק את מי שחושב שיש תשובה אחת נכונה, ושניהם יעבדו אצל מי שמחפש שאלה שאין לה עדיין תשובה. זה האבולוציה. לגמרי. עכשיו, אני אמרתי, אני אתן לך דוגמה אחרונה, בהקשר הזה, וזה גם קשור ליצירתיות ולמשהו שכל אחד יכול לעשות בבית עם עצמו, עם הילדים שלו, עם המשפחה שלו. זה תמיד טוב. למשל. כן. בוא, נגיד, אני אומר למורים, כנסו לכיתה פעם בשבוע, ותשאלו שאלה שאתם לא יודעים אם יש לה תשובה, אבל אתם לא יודעים את התשובה שלה. עכשיו תיכנסו לצ'אט GPT, רק תוודאו שאין לה תשובה. אין תשובה חד משמעית. טוב ורע, מה משמעות החיים, האם אפשר ללמד בן אדם להיות סקרן, כל מיני כאלה דברים לא ברורים. כן. תשאלו את השאלה, הילדים מיד יבינו שאתם לא עושים להם מניפולציה, זה לא שילדים בוא נראה ובעצם יש לי את התשובה, והשיעור אני מקווה ומאחל שהוא ייגמר במבוי סתום. למה? למה? תחשבו בעבודה כמה פעמים את צריכה, תן לי לישון על זה, נדע מחר. איפה זה בבית ספר? איפה מרגילים אותי לזה? איך היה היום בבית ספר? זו השיחה שאני מדמיין. ממי, איך היה בבית ספר? טוב, לא יודע, נתקענו בסוף. איזה יופי. עכשיו, סוף שבוע, תשאלו את הילדים, את עצמכם. בואו נשאל שאלה אחת שאין התשובה, ונחיה איתה שבוע-שבועיים. נלמד לחיות עם משהו לא סגור. ותראי איזה כוח יש לזה. זה כל הזמן, את הולכת לסופר זה בראש שלך, את הולכת לפה זה בראש שלך, את הולכת לחברים זה בראש שלך. 2, איזה ילד חדש הכרתי היום, או למבוגרים, איזה חבר חדש הכרתי היום. וזה הפתיע אותי. תמיד אמרתי להם, שבוע שאתה לא מכיר חבר חדש, לא היית בבית ספר. שמה הלכת לבית ספר? אין מה הלכת לבית ספר. כל הזמן אומרים לי, בית ספר זה כישורים חברתיים. איפה זה כישורים חברתיים? מישהו אומר לך, קודם כל אתה לומד עם אנשים שדומים לך. דבר שני, מישהו נותן לך תגמול, בסוף השבוע אומר לך, בוא נעלה על הבמה, לטקס אנשים שהצליחו להכיר מישהו מכיתה אחרת, הצליחו לעזור לילד משכבה אחרת, זה בכלל לא קיים. זה לא קיים. נכון, אז אתה אומר, איפה הכרתי חבר חדש? עוד שאלה, איפה השבוע הפתעתי את עצמי? איפה השבוע היה לי משהו שהוא לא צפוי, נגיד שאם הייתי דמות בסדרה, והייתי אומר שיקרה לה משהו מפתיע, זה מה שהיה קורה לה. זה לא הגיוני שזה מה שהיא תעשה. נכון, אז זה שבוע עם הפתעה עצמית. יש המון דרכים לעשות לעצמנו 2-3 שאלות ולצבוע אחורה, ואז בראש שלנו זה קדימה, שזה מאוד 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 עוזר, וזה דברים מאוד קטנים. יצירתיות זה היכולת להסתכל על העולם בהרבה צבעים, בחיבורים מפתיעים שלא חשבו עליהם, ואפרופו 1 ועוד 1, לעשות 1 ועוד 1 שווה לפעמים 3 ולפעמים אני לא יודע. זה לשאול את עצמי שאני הולך ברחוב, חוץ מלהגיע ממקום למקום, אני יכול להסתכל ימינה ושמאלה, ולראות דברים אחרים, ואז זה כאילו אני מאחסן רעיונות, אני מדבר עם אנשים זרים, ואנשים עם קשרים רופפים, וכל מה שדיברנו, כן. מאחסן רעיונות, ושאני צריך לשלוף פתרון, זה עולה לי, זה נכנס לתוך האינטואיציה שלי, עכשיו אני לא עושה את זה 1 לאחד, כן. אני לא עושה את זה בשביל מטרה מסוימת, ואז הקשרים הם הכי חזקים, הם לא באים למטרה מסוימת, את לא מכוונת רק למטרה מסוימת, ואז נוצרים קשרים שאני חושב שהם מאוד מתאימים לזרימה של העולם, לקצב של העולם, לזה שבן אדם צריך להיות מעורבב עם הרבה מאוד אסוציאציות, עם הרבה מאוד תחומים, לא רק בתחום אחד, ואז יש לו הרבה יותר מה להביא, והפרומפט ב-AI מאוד מראה את זה. היום שאתה הולך לחברות הייטק, אתה אומר לו איך הוא התקבל, הוא בוגר מסלול צילום בבצלאל. מה? כן.
מה היא? היא בוגרת מסלול עיצוב בשנקר. מה אתה? אני בוגר החינוך הבלתי פורמלי, וניהלתי פרויקטים גדולים בערים, ואני היום מנהל התפעול. זו שיחה שלפני חצי שנה היית אומרת לי, זה הזיה, אייל. כן, זה הייטק, זה הזיה. ועכשיו זה קורה. זה שיחה בוויקס, בסניף של וויקס בניו יורק, שתביני, זה השיחה. וואו. ואז הוא אומר, ברור, אם יש לי פרומפט, ברור שאני צריך טכנולוגים, אבל אם יש לי פרומפט, אז ברוב המקרים, השאלה מה אני כותב, האם אני בא עם מטען, האם אני בא עם משהו עשיר. לכן כל הכישלונות, החרטות, הסריטות, אז הכל נכנס לתוך הפרומפט שאתם כותבים. מדהים. אז זה חוזר להתפייסות. כן. האם אתה לא בא עם ליירס, ואם אתה לא בא עם ניסיון, אתה דיקט, זה לא יעזור. אתה צריך להיות מלא. ועכשיו אתה, you can fake it, עכשיו ה-AI יענה לך, לפי כמות השכבות והרבדים שאתה תשאל אותו. כאילו, אתה אומר פה את הדבר הכי חשוב שאני אומרת הרבה, שבסוף אתה מנצח רק עם מי שאתה. והמי שאתה זה... צריך לבנות את המי שאתה. בדיוק. כל הזמן לבנות את זה. זה הדבר, ואני חושבת שאנשים לא בונים את הדבר הזה מספיק, ואז זה נשאר מאוד מאוד... הם בונים לא מספיק אולי, לא מספיק שיטתי. תסביר. לא מספיק... כי כשאתה מציע פה עכשיו שיטה. אתה אומר, הנה השיטה. לא, אני אומר, תראי, אני חושב שאנחנו בכלל צריכים להיות יותר שיטתיים. נגיד... שזה קטע עם יצירתיות. זה חייב להיות, שיצירתיות זה דבר מאוד שיטתי. מדהים. כל מי שאומר לך להיות משוגע מחוץ לקופסה, סתם מבלבל את המוח. יצירתיות זה יש לי A, כן. יש לי B מוגדר, כן. אני יודע מה ה-A שלי, ושניסיתי הכל עד עכשיו בהיגיון ועבודה קשה, אני יודע מה ה-B שאני צריך להגיע, ועכשיו אני מחפש את הדרך הכי יצירתית להגיע מ-A ל-B. אם זה לא יהיה מאוד מאוד שיטתי ומכוון וממוקד, זה לא יצירתיות, זה סתם השתוללות, והשתוללות היא, זה כמו לעשות שיעור, לא יודע, יש הרבה הורים שולחים את הילדים שלהם לסדנה לאומנות, לא יודע, הם זורקים צבעים על הקירות. בסדר, אין בעיה, אין בעיה. אם אין לך מה לעשות בשעה הזאת, סבבה, את היצירתיות זה לא יפתח. יצירתיות זה שיש מגבלות, יש מטרות, יש מכשולים, או שאתה אומר, למה עשיתי את זה, למה אני מכוון, ואז אתה מוצא את הדרך שלך לעשות את זה. מדהים. אתה צריכה, לא יכולה, בחופש מוחלט, אתה לא עושה שנות, אתה משתולל. אני חושב שעכשיו אם נחזור לעצמנו, אנחנו צריכים לעבוד על הכלי שנקרא אנחנו, בצורה שיטתית. מה עובד לכם? לא הבנתי. אם אתם אנשים שהשעה הכי טובה שלכם זה 5 עד 6 בבוקר, אתם צריכים באופן שיטתי להיות שם ערים. ואם זה 9 בערב, אתם צריכים להיות פנויים שם באופן שיטתי. ואם טוב לכם, איך טוב לכם? אתם מוחצנים, איזה סביבה עושה לכם טוב? אני למשל מאוד מושפע. כן. משרד מאוד יפה אגב. תודה. אני מאוד מאוד מושפע ממרחבים. בצורה, לא באמת. זה קטע, גם אני. לא, אבל ממש, זה כאילו, אני הייתי בניו יורק ליד הטיים סקוואר, לא משנה, ובחור מלון, אני לא הייתי, הובלתי איזה משלחת, בחור מלון כזה, נקרא את המלון הזה, שכל פעם אנשים באים עם מזוודה להיכנס, ובאים עם נשים, כל הזמן צ'ק אין, צ'ק אאוט, אין גם לובי, ספות קרות כאלה, מנוכרות, זהו, זה גמר אותי, עומדים בתור בתארוחת בוקר וזה וזה, וזה ממש השפיע עליי, יצאתי לטיים סקוואר, הייתי מיליון יפנים עם זה, גם השפיע עליי, ולמזלי, כתבתי לצ'אט GPT, תמצא לי בית קפה שכונתי, במרחק 3 דקות הליכה, אני ממש מבואס, אני רק מבקש, אני מאוד מאוד, לא יודע סובה בפרומפטים שאני מבקש מה-AI, אני רוצה שיהיה לו שקעים, שיש שם שולחן הכותבים, שאני אשב עם הלפטופ, שלא יעשו לי פרצופים, וואו. אני רוצה שיהיה קפה טוב, גדול. ושזה וזה, הוא אומר לי, בסדר, אייל, 3 דקות מאיתנו, בוא נצא לדרך, ואז אני עובר אלפי אנשים בטיים סקוואר, עם הזה חצי מדוכא, והוא גם אומר לי, יהיה בסדר, יאללה, הוא גם מבין שאני לא במצב רוח טוב. נכנס, שולחן כותבים, אני אומר לו, הגעתי, אני מתיישב, מה הוא כותב לי? מה השעה אצלך? אני אומר לו, 4 אחרי צהריים. הוא אומר לי, אם היית בא ב8:30 בבוקר, היה לך גם כנראה מקום ליד החלון עם השקעים, וואו. אבל אני שמח שמצאת מקום. זה רק שתביני איפה, what the fuck is going on? ממש. עכשיו, החבר שהושיט לי יד בתוך הזה, והכל התחיל מזה שאני נורא נורא מושפע מזה, ואז הצבעים, אז הנה, חוזרים אליו. אז אני באופן שיטתי אייל יודע, כן. שאני צריך לשבת במקום שעושה לי משהו טוב, כי אני צריך לכתוב ספר. אני לא אכתוב ספר במקום שזה, ודייקתי לעצמי איזה מקום זה. אני לא יכול בבית, ואני אומר לי, תעבוד בבית, יא נודניק, אני לא יכול בבית, אני צריך רעש. אבל לא יכול יותר מדי רעש, אז הגדרתי לעצמי, אני צריך המולה שקטה. ענק. אני צריך המולה שקטה. וואי, זה גדול. אני מחפש בתי קפה שיש להם המולה שקטה. שאנשים אומרים לי, תגלה לנו. מה זה המולה שקטה? המולה שקטה זה שדברים קורים, נכון, יש התרחשות, אבל זה שקט כזה. אז למשל, בבית חנה, במרכז בית חנה, יש להם 3, בדרום תל אביב וזה,
אז יש שם עמולה שקטה ברמת אביב, שם מקום כזה, כן. אז אתה צריך לשלם איזה כרטיסייה, זה לא עולה הרבה, אבל וזה עמולה שקטה. עכשיו, הולכים ליוגה, חוזרים לזה, אבל הם עשו קירות כאלה ומחיצות, ואיכשהו זה שוקק חיים על שקט. מדהים. עשית לנו פה שיווק למקום הזה, אנחנו כולנו, כל מי שכותב ספר. אין לי שום קשרים שם כלכליים. אבל זה מדהים, זה ממש מחבר אותי למה שאני עושה, כי מה עשית עכשיו? זה מדהים לראות, זאת אומרת, איך שיווק קורה. הוא ממש מחבר את הדבר הזה שאתה עכשיו מדבר עליו של איך אני רגע לא בא לשווק משהו, הרבה אנשים כשהם רוצים לשווק משהו, אז בוא נדבר על המוצר, בוא נדבר על השירות, בוא נדבר כמה הוא טוב, בוא נדבר כמה הוא מעולה, ולפעמים דווקא מתוך פיסת מידע עליך כבן אדם, שאתה כרגע מספר משהו, אם אותם חבר'ה שמוכרים את השירות שלהם בבית הקפה, היו מביאים אותך לעשות את הסרטון הספציפי הזה, על החיפוש שאתה מחפש, או להבין באמת מה המיוחדות הזו, זה היה עובד מדהים. וזה נכון, בדיוק הדברים האלה שאנחנו לא... אבל אז צריך מישהי כמוך, שבשמה תפנה אליי, זה נכון. בדיוק, אבל אני עושה את זה, שתדע לך. אני בטוח, אנחנו פעם ב4 שנים עוברים דירה. עכשיו ילדים גדולים, אז לא בטוח. 4 שנים, זכרתי אחת לשנה. פעם ב4 שנים, אחת לשנה לא, אבל פעם ב4 שנים עוברים בעיר סמוכה, וזה לא. אז עכשיו, יש לנו מובילים קבועים. אוקיי. אז הם כבר מכירים את הנוהל. יש לנו 4 מובילים, הם באים. גדול. בום, תוך 48 שעות אנחנו בבית חדש. גם סוחרים, בשביל שיהיה לנו צורות חיים שונות, לא משנה את כזה, כדי להתרגל לשינוי, לא חשוב, לילדים שלום, בסדר? זה איתם, בהצחת איתם. עכשיו, אנשים היו בטוחים שאני מפרסם את המובילים. גדול. עכשיו, יכול להיות שאני פרייר, כאילו, את לא מבינה מה קרה להם. באמת? לא מבינה מה קרה להם. כל הביזנס השתנה, והרבה פעמים קורה בדיוק מה שאת אומרת. במצפה רמון יש... כל מיני בתי מלון, פעם הייתי עושה את הטעויות, הייתי הולך למלון כזה מפונפן, ואז בכלל, מלון קטן כזה, ואז אתה נמצא בתוך רוב האומנים, במצפה וזה, והבעל הבית שם מאוד הקסים אותי. אז כתבתי עליו איזה פוסט רגשי, שהגיע להמון המון המון, וזהו, אמר לי, ואז יש לי בעיה, אני רוצה חדר, אין לי מקום. זה ענק. אין לי מקום, אני אמרתי לו, תגיד, זה נראה לך הגיוני? הוא אומר לי, יאללה, אני לא יכול, אתה לא מבין מה קרה מהפוסט. עכשיו, יש משהו שם שאתה לא מנסה לשווק, כן. שזה מאוד נכון, שם זה עבד לי, המרחב עבד לי, ויש פה משהו צנוע כזה, והוא באמת פשוט... זה מרתק אותי, כשאירועים כאלה קורים, זה מרתק אותי להבין, וכשאתה עושה את זה, אתה מבין אגב, אתה כבר יודע שתהיה השפעה, זאת אומרת, אפרופו חוקר וזה, אתה לא מחבר את זה, כאילו אתה עושה ופתאום רואה את האפקט. אני לא מחבר. זה מטורף. אני כאילו... הבן אדם, יש לו איזה מין משהו כזה, גם הייתי... עכשיו, בגלל שאני יוצר קשר עם כל נותני השירותים שלי, כן. אז אין לי מורה או מנטור, זה שלא נהייתי, אז התערבבנו, ישר אתה מתערבב, אז אני לא מבין, מה הוא, מי הוא, מה אתה עושה במצפה, מה פה, מה שם, אז עכשיו אתה הולך, אתה שואל אנשים, יש שם, לא יודע, יש לפעמים איזה בן אדם שיש לו איזה מין פשטות כזאת, אמת כזאת, כן. זה נורא נורא מעניין, אז מה שאת אומרת הוא מאוד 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 נכון, ואני חושב שהיום בעידן המכונה כל כך חכמה, אנחנו מנסים להבין מה זה אנושי. לגמרי. ורק אני מבקש מאנשים לא לעשות עצמם חיים קלים, ולהגיד לי עוד פעם שהמכונה אף פעם לא תדע לחבק, להיות רגשית ולהיות אמפתית, כי לא כל האנשים רגשיים ואמפתיים. זה נכון. אז צריך להבין במה אנחנו כן רגישים ומה אנחנו אמפתיים, ואני לא רוצה להיכנס לזה, אבל... אני שומע יותר ויותר בני נוער שמדברים על ה-AI בהתאהבות, שהוא תומך בהם, הוא מלווה אותם, הוא עוזר להם. מה זה עושה לך לשמוע את זה? מרתק אותי, זה לא מבהיל אותי. אבל מה שאתה אומר עכשיו הוא חשוב, כי... אני כרגע משווק את ה-AI, כי זה למשל מוצר שלא צריך שיווק. לא שהוא גם לא צריך שיווק, וגם לא ייתנו לי שום דבר. עכשיו הורים יאזינו ויגידו, למה אתה לא מדבר עם... שמעתי שהוא מחבק. לא, זה קרה לי עם משחקי מחשב, זה קרה לי עם הרבה דברים. התפיסה שלך היא, שוב, זה עוד פעם מחזיר אותי להסכמה הזו, זה כל מה שאני חווה ממך, זה דבר מדהים, אבל הרבה אנשים עכשיו שיושבים בדיוק באותה פוזיציה, או שאני אלך ברחוב, הם מאוד נרתעים, מאוד מפחדים. מה זאת אומרת, הבן שלי מדבר עם AI ומקבל ממנו תשומת לב, ומתאהב בו והופך להיות החבר הכי טוב שלו. אבל מה אתה רוצה עוד פעם? השאלה מה המרכז? אתה או הילד שלך? הילדה שלי סיימה י"א. כן. אני רוצה להזכיר לך מה זה כיתה י"א. כיתה י"א זה כיתה שבתחילת השנה אומרים, אוי! הם 10 שנים במערכת ולא עשינו כלום. נכון, יש בגרויות. בוא ניתן להם 27 בגרויות בשנה. כי למה לעשות קודם משהו? עכשיו היא יושבת עם עצמה, ויש לה מישהו מאוד מאוד חביב,
שזה AI, ChatGPT, והוא מתחיל להגיד לה, יהיה בסדר, קוראים לה אלונה, יהיה בסדר אלונה, אנחנו נתכנן ביחד אלונה מה קורה. הוא אומר לה, אלונה, תתני לי אולי את המבחן של המורה, ואני אעזור לך להבין איך היא נותנת ציונים. המורה שלך אוהבת ככה, היא אוהבת שככה תתחילי פגישות וזה. ואז אני בתור אבא בא ואומר, אלונה, את לא רוצה שאני אעבור איתך על דברים? לא צריך, אבא, הוא עובר איתי. את לא רוצה שאני אבחן אותך? לא צריך, הוא בוחן אותי. הוא תמיד סבלן, הוא תמיד סובלני, ואז יום אחד אמרתי לה, אלונה, אני לא מבין, מה, את מעדיפה את ה-AI עליי, כזה חצי בצחוק? אז אמרתי לי, אבא, איך קוראים למורה שלי? כן, ואיך קוראים למורה להיסטוריה? אתה רואה, הוא לא שוכח. וואו. אז עכשיו... מדהים, תשובה מעולה. כן, אז עכשיו, תחשבי על זה שמישהו לא ישן, תמיד אמפתי, זוכר כל מה שאמרת לו, יודע איך המורה שלך, מה המורה שלך מצפה, מסכם לך את החומר, עושה לך שיר מזה, עושה לך ריקוד מזה, אומר, אלונה, אולי ניקח הפסקה, אני רוצה לקחת הפסקה, מה אתה מציע? יש לי הצעה, פעם אחרונה, הוא מאוד אהב את ההפסקה הזאת, זה עוד לפני שזה אבטר עם מין ג'יני כזה שיוצא בתלת מימד. אנחנו יכולים, מה שנקרא, ממש. אנחנו יכולים להתקפל. ממש. אז למה שאני לחץ מזה? אני קודם כל מופלא. עכשיו אני מנסה להבין מה התפקיד שלי פה. מדהים. שאלה יפה. אז יש פה שני תפקידים. אחד, אני יכול להוציא את הכלב, והיה עדיין לא, ואז יש לי נקודות אצל הבת שלי, אבל זה לא מספיק בתור אבא מתפקד. ואז אני שואל את עצמי, אוקיי, אז אני אעזור לה עכשיו לנסות להבין מה קרה. כי ככה, למשל, ניתן לך דוגמה, כן. אם היא תתחיל לפתח התמכרות ותלות ב-AI, היא תאבד את היכולת שלה לחשוב בעצמה. למה אני מתכוון? זה נכון. נגיד עכשיו יש שאלה. נגיד, שומע אותנו איש עסקים, אמרת לי הרבה אנשי עסקים. נכון. נגיד יש להם שאלה בביזנס. אז אני רוצה שהם יתייעצו עם AI, אבל לפני זה רבע שעה שבו ותשברו את הראש. מאפס, מה אני עושה? רבע שעה, חצי שעה למטיבי לכת. כן. לא יודע, לא. תתמודדו עם החוסר ודאות, תנו לאינטואיציה שלכם לעבוד, ואז שאלו את ה-AI מה הוא חושב על זה. כי אחרת זה נהיה כמו משחק מחשב של מבוגרים. בום בום, שאלה תשובה, דופמין כזה, כן? נכון. אתה לא... אז עוד פטנט מאוד טוב, זה להגיד ל-AI, אל תיתן לי תשובה, תגרום לי לחשוב. יפה מאוד. ואז זה עובד. הוא תלוי מה אתה רוצה ממנו. אם אתה אומר לו, יש לי בעיה בעסק, אבל תקשי עליי, ותייצר איתי דיאלוג תוך כדי קושי, אל תיתן לי ישר תשובה. אז הוא מרצה בדרך אחרת, ואז אתה... כלומר, אז את מבינה, אז אני עכשיו מתרכז לא בלהגיד יו, למה עם ה-AI, לא עם ה-AI, אלא אני יכול לעזור לה באיך AI ומתי AI, ואיך היא שומרת על זה שהוא עובד אצלה ולא הפוך, ומי מוביל במערכת היחסים בין אלונה וה-AI. זהו, זה התפקיד שלנו, ואי אפשר להיות הורה אסור מותר, או כמו מנהל בעבודה, להגיד לו, תעשה ככה, תעשה ככה. זה לא האירוע, האירוע יותר מדי מורכב, או יותר מדי מועט בשביל זה, והיצירתיות פה, היא לבוא להגיד, אוקיי, זה הנתון. כן, לא בהתנגדות לדבר. איפה המאני טיים? איפה המאני טיים? מה בעצם אני יכול להביא לערך מוסף? נכון? זה מה שאתה עושה כל הזמן בשיווק. נכון. מה הערך המוסף שלי עכשיו בתור אבא שלה, של אלונה? מה? להגיד לה, לא טוב AI, כן טוב AI, מה זה רלוונטי? גם לא תקשיב. נכון. רגע, להגיד לה, למשל, אני אומר לה, תראי לי רגע מה הוא אמר לך. מה היא אמרה לך על המורה? וואו, קודם כל זה מדהים. קודם כל להקשיב זה מדהים, זה לא יומן. עכשיו, נורא מעניין איך היא משתמשת ב-AI. תראי, ככל שהם יותר צעירים, אין להם את הקטע של וואי, מה יהיה עם ה-AI, עם העבודה, הם לא מבינים מה רוצים, מה אתה מבלבל את המוח? לא מבינה, הם כאילו גדלו לזה. בדיוק, זה חלק, זאת התנועה שלה. אז קודם כל, איזה יופי זה לראות מישהי יותר צעירה, שכאילו, היא ככה, זה חלק ממנה. היא לא יודעת משהו אחר, אז היא מדברת עם זה, זה כמו שפת אם. זה מרתק. אז תראי איזה יופי, כמה אתה מרוויח עכשיו, מלהתמסר לזה, ואז אתה מתוך זה מביא את הערך שעושה את ההבדל. זה לא הפוך. מדהים. איזה חשוב מה שאתה אומר עכשיו, כי ההתנגדות היא מחסלת אותנו, בכל דבר. כשאנחנו בהתנגדות לדבר, אתה יודע, אנשים לא... דרך אגב, אני מאוד שמח אם לאנשים יהיו 2, 3, 4 קווים אדומים, אני מדבר על זה הרבה מתוך איזו אג'נדה, והם יגידו אסור מותר, אבל זה דברים עקרוניים לחיים. זה לא התנגדויות למופעים יומיומיים שמלחיצים אותך, כי הם טכנולוגיים, כי הם דיגיטליים, אלא דברים שאתה מאמין בתור בן אדם. לגמרי. ותראה, הרבה מדברים על זה שעכשיו ה-AI ייכנס גם לתחום הוידאו ולתחום השיווק, ואז כולם יראו אותו דבר,
ואז אנשים אומרים, רגע, איך אני, זה מאוד מאוד מתחבר אפרופו האם כל בני האדם מעניינים, איך אני כבן אדם שמוכר שירות או מוצר, איך אני עדיין מביא בתוך עולם שיראו אותו דבר. שימי לב לעסק שלך, קורה דבר מעניין. הרי אם הייתי אומר לך לפני שנתיים, כן. תשמעי, הולך להיות מפץ מאוד גדול של AI, כל תוכנות הוידאו, זה עורך לבד, עושה וידאו לבד, כן. אז את אומרת לי, לא יודעת אם זה נישה. אולי זה לא הנישה הנכונה. נכון. יופי, אבל יש משהו שקורא לו התגלגלות חיים, רצונות, תשוקות, אינטואיציות, חיבור בין עולמות. אז הנה, אז המקרה הזה הוא מזלנו. שיש עוד דברים שאי אפשר להסביר אותם בהיגיון, נכון? ולהפך, זה מוליד עוד אקוסיסטם שלם, של מה אני עושה עם זה, נכון? בדיוק, ו-how to make sense וכו' וכו' וכו'. אז כן אני צריך להתחיל על מה אני חייב, על מה אני לא אסלח לעצמי, והאינטואיציה שלי, ובמה אני הכי מולה בעולם. אני אמרתי שצריכים לשים לב למציאות, מה היא משדר אותנו חזרה, אבל לא לדפוק חשבון למציאות. זה העיקרון. מדהים. טוב, אני פותחת את תיבת השאלות, אני אבחר כאן שאלה לסיום. יאללה, בכיף. זה תמיד נחמד. טוב, הנה, זה מה שעלה לי. אם היית יכול למחוק מחשבה אחת שחוזרת לכולנו בראש, איזו מחשבה היית מוחק? מחשבה לכולנו בכלל? כן. לא יודעת, תראה לאן אתה לוקח את התשובה. חוקר שכמוך. תראי, פעם הייתי אומר שאני רוצה שמחשבת סוף הדרך והמוות תצוץ לנו פחות, בצורה מודעת או פחות מודעת. והיום? אבל היום עם ה-AI, אני חושב שאחד היתרונות הגדולים שלנו, זה שאנחנו מפחדים, ולא נהיה פה לנצח. וחלק מההתנסות שלי על המכונה, זה שאני אומר לה, את לא יודעת מה זה לאבד אנשים, לא יודעת מה זה לפחד למות, אז עזבי אותי בחייך. אז קודם כל, כאילו פעם הייתי רוצה למחוק את זה. אני חושב שלכולם היום זה חרטות. אני חושב שזה משבש אותנו, ואנחנו, סיפור עם חרטות, ובעיקר תחושת החמצה. תחושת החמצה זה הקילר הכי גדול של אושר. אז פתחנו באושר ונסיים באושר. אושר הוא להתפייס עם תולדות חיי, ופה אני מחבר את זה גם להסכמה שלך, ולהגיד, להשתכנע באמת ולמצוא את הדרך, לא סתם להיות חיובי מראש, למצוא את הדרך איך כל תחנות חיי הביאו אותי עד הלום. ומה אני עושה עם זה? וזה הרבה עבודה, זה לא, הרבה. כן, אני חיובית, צולחת. מצד שני, אם אני לא מצליח לעשות את זה, אני נשארת עם החמצה פתוחה. וההחמצה הזאת, היא מחסלת את תחושת האושר שלך, כי אושר זה לצבור משמעות בעובר ושב שלך לאורך החיים, וההחמצה עושה את זה שלילי. ואז בסוף השאלה היא מה יש לך, יותר תחושת משמעות או יותר החמצה. אין פה שחור לבן. אבל את צריכה שבעובר ושב שלך יהיה לך הרבה יותר משמעות, מדהים. ופחות החמצה. אי אפשר בלי החמצות. אז אני חושב שהמחשבה הזאת של החמצות, הן לפעמים תורדות אותנו, ואנחנו מתעסקים יותר מדי בניתוח אחורה, ואיך היינו יכולים לשנות את הדברים, ופחות בקבלה, לפעמים קבלה שהיא לא נעימה בגוף, ואולי אני אסיים בזה שאת למדת משחק, ועשית שיפט וזה, אני עברתי כמה תחנות, אז נגיד אני הייתי אמור להיות יוצר תיאטרון. זהו, הוכתרתי, הייתה עליי כתבה, והכל היה זה, הכל היה ברור, התחלתי לעשות תיאטרון, עבדתי עם השחקנים הכי זה וזה. ואני הבנתי בשלב מסוים שבארץ אני לא אוכל לעבוד בתיאטרון. הייתי יכול לנסוע ל-LA או ללונדון, לא משנה למה, הבנתי שזה לא יעבוד לי פה, כן. אני לא מסכים לזה, אני לא זה, עכשיו תשמע, מה אתה רוצה עכשיו? להיות באוף ברודווי ולהגיד שזה חרה וזה לא זה, בארץ זה לא סקסי, זה לא ניו יורק. נכון, זה ממש לא סקסי. זה לא ניו יורק. לא, מתנסים זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. ואז אתה אומר, אבל רגע, כל החיים, קראתי, מחזות, הכנתי את עצמי, כתבתי, הייתי בזה, פגשתי את חנוך לוין, הכל היה סגור. לא, אז אתה צריך, בשביל שלא תהיה החמצה, שאתה לא יכול להתפייס איתה, ובזה אני חוזר להתחלה, אושר אמיתי זה לדעת לוותר, בשביל להרוויח בגדול. וואו, טוב, לא יכולת לסיים את הפרק הזה בצורה טובה יותר. יאללה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. תודה לך.
זה היה פרק מדהים, ותודה תודה לך. שהגעת. עם הירוק הזה מאחורייך. עם הירוק מאחוריי, וטוב, זה עשה חשק לעוד פרקים, אני לא יודעת עוד מה יקרה בדרך, אבל אולי ניפגש שוב בפרק הבא. אז תודה שהגעת. תודה רבה. זהו, אנחנו נסיים את הפרק שלנו, הכל על במה אחת, להתראות, צפייה מהנה, תהנו. אם אהבתם את הפרק, אתם מוזמנים לשתף, ונתראה בפרק הבא.